ב-16 בספטמבר פרצו מחאות נרחבות באיראן שלא מפסיקות אפילו היום, ובניגוד למחאות עבר, משבר כלכלי ואינפלציה הן לא הסיבות העיקריות שדוחפות צעירים להתעמת עם כוחות הביטחון, אלא הרצון לשנות את אופייה של המדינה והכפייה הדתית שלה. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את המחאות באיראן. בגלל אופייה הטופוגרפי הררי, שמקשה על יצירת מרכז כוח ומרכז כלכלי באופן טבעי, והריבוי האתני של המדינה על עמים רבים כמו הפרסים, הלורים, האזרים, הקורדים, ערבים, בלוצ'ים, טורקמנים ואחרים, לאורך ההיסטוריה שלה היא הייתה חייבת לשמור על משטר ריכוזי ששומר על לכידותה. אופיו של המשטר פחות משנה בין אם הוא חילוני כמו בימי השעה או דתי שיעי כמו היום. יש לה היסטוריה ארוכה של הפיכות ומהפכות. האחרונות היו ב-1953 נגד מוחמד מוסדק, לאחריה המהפכה האסלאמית המפורסמת של 1979, ולאורך השנים היו מספר ניסיונות למחאות אזרחיות, בדגש על רקע כלכלי חברתי ולא דתי. אולם למחנה הרפורמיסטי באיראן, שלא רוצה אורח חיים דתי נוקשה שנכפה על ידי המדינה, אין את הכוח כדי להתמודד מול משטר האייטולות או משמרות המהפכה על כוח הבסיג' שנועד למנוע הפגנות כאלו. בין 2017 ל-2020 היו מספר התפרצויות של מחאות, בין אם על מחירי דלק גבוהים, האמרת מחירי המזון, אינפלציה, משבר הריאל האיראני וחוסר ודאות לגבי עתידה של המדינה. למשל, מדצמבר 2017 לינואר 2018, גל מחאות במדינה על רקע אבטלה גבוהה, שחיתות ועוני, ובין היתר על חובת עטיית הרעלה, בהן היו לכל הפחות 34 הרוגים. הייתה ביקורת רבה באיראן על משטר האייטולות ומשמרות המהפכה שהם מנצלים את הכנסות המדינה כתוצאה מהסכם הגרעין ב-2015 וייצוא הדלקים כדי לממן את השלוחים ברחבי המזרח התיכון, בסוריה, בעיראק, בלבנון, בתימן וארגוני טרור ברחבי העולם, ולא כדי לממן את שיפור מצבם של אזרחי המדינה. אז האבטלה בקרב צעירים הייתה 28% ונתוני האבטלה הכלליים עמדו על 12.2%. גם ההכנסה הממוצעת לנפש הייתה בירידה, מכ-6,000 דולר לנפש ב-2017 ל-2,700 דולר בלבד ב-2020. עם כזאת אבטלה גבוהה וללא ודאות לגבי עתידה של המדינה, ברור למה האזרחים המשיכו להפגין פעם אחרי פעם. על רקע אותם תנאים שוב פעם פרצו הפגנות נרחבות, הפעם סדרה ארוכה שלהן בין 2019 ל-2020 עם ונדליזם של המפגינים שהרסו מאות בנקים ומבני ממשל, והטענות על מספר ההרוגים הן גבוהות במיוחד. כ-1,500 מפגינים נהרגו על ידי כוחות הביטחון באותה תקופה על מנת לשבור את רוח ההתנגדות. ללא שיפור חד במעמדה הבינלאומי בזכות הסכם גרעין מחודש והסרת הסנקציות המערביות עליה עם הרחבת ייצוא הנפט, והפחתת הסיוע לשלוחים שלה, מצבה לא יוכל להשתפר, אך היא נמצאת בעמדה בעייתית במסע ומתן מול המערב על הסכם חדש, והתעקשותה לשמור את תוכנית הגרעין שלה במלואה ולא להשיב את רמת ההשערה לרמה של 2015. חוסר נכונות לקבל כי משמרות המהפכה מוגדרות כארגון תומך טרור, וכמובן חוסר נכונות להפסיק לפעול במרחב להגדלת כוחה. אבל המדינה חווה בעיה נוספת והיא פער בין דורי. הדור הצעיר חילוני יותר ונוטה בתרבותו ואורחות חייו מערבה אל ארצות הברית ואירופה, כשהם לומדים מהרשתות החברתיות והאינטרנט כיצד בני גילם, נערים או צעירים בשנות ה-20 לחייהם חיים בחופש ונהנים מהליברליות המערבית, עליהם הם רק יכולים לחלום. נכון לסקר מיוני 2020, 70% מהמבוגרים במדינה מחוברים ללפחות פלטפורמה חברתית אחת. הסקר הזה הראה חברה חילונית בהרבה ממה שהמשטר בטהרן רוצה להציג, ובו עשירית הזדהו כאתאיסטים, חמישית ללא שיוך דתי, כשרבים אחרים הזדהו עם כל דבר שהוא לא דתי שי. ישנן אמונות נרחבות בתקסים או תרבויות ישנות, כמו האמונה בג'יני או אלוהי האש. למעשה, 51.8% מבני ה-20 עד 29 דיווחו כי הם או נטשו את אורח החיים הדתי או הפחיתו בו, כשרוב האוכלוסייה מתנגדת לחובת עטיית החיג'אב או כפיית אורח חיים דתי. למרות אותו הפער, בחמישה ביולי הנשיא איברהים ראיסי החליט על הקשחת חוקי הצניעות, כי האוכלוסייה כביכול שכחה את דרך הישר.
סיירת ההדרכה או משטרת הצניעות תגביר את הסיורים וההטרדות בערים והכפרים כנגד נשים שלא עוטות כיסוי ראש כמו שצריך, כמו למשל בצבוץ השיער מחוץ לרעלה, וגם חובת כיסוי לא רק השיער אלא הצוואר והכתפיים. למנהלים גברים אסור להעסיק נשים בעבודות מנהלתיות תחתיהם. מוסדות רשמיים או עסקים גדולים הלכו אחרי פקודת הנשיא, כשבנק מבט האיראני, לא 1400 סניפים במדינה, אפילו אסר על עובדות לנעול עקבים. במהלך יולי-אוגוסט היו ניסיונות למחאות על ההחמרה באותם חוקי צניעות וגל ההטרדות המחודש נגד נשים, דבר שכמובן פגע גם בבני משפחותיהן. שוב פעם, לא רק חוקי הצניעות האלו גרמו למועקה בציבור, גם המשך האינפלציה שהגיע לרמה של כמעט 35% ומחירי המזון באפריל 2022 לעומת אלו של אפריל 2021. הניצוץ של המחאות הנוכחיות היה מעצרה של צעירה קורדית בת 22 בשם משה אמיני שנעצרה ב-14 בספטמבר בטהרן כי שערה בצבץ מחוץ לרעלתה. היא הוקטה לידי כוחות הביטחון ונפטרה יומיים לאחר מכן. בתוך ימים בודדים, נשים ובני משפחותיהן יצאו בהפגנות שהתפשטו במהרה לכל חלקי איראן. היו להם סיבות טובות לכך. החמרת חוקי הצניעות היו איום ישיר לא רק על אורח החיים של אותם צעירים, הם גם היו איום פיזי של מעצרים, כנסות, הקאות, השפלה ציבורית וכדומה, שלא הן או בני משפחותיהן היו מוכנים לספוג. המשטר הופתע מעוצמת והיקף ההפגנות. בניגוד להפגנות עבר, הן לא התמקדו רק בטהרן או הערים הגדולות, אלא בכל המחוזות. במחוז הקורדי, שם הן פרצו. במחוז הערבי, הלורי ואפילו הבלוצ'י, בערים קטנות וכפרים. בסי היו הפגנות ב-80 ערים בו זמנית עם עשרות אלפי מפגינים, מה שלובש אופי לאומי. המשטר ניסה לדכאן בכוח הזרוע, וכבר בשבוע הראשון היו 40 הרוגים, כשהוא מגביל את הגישה לאינטרנט והרשתות החברתיות. לנשים ובני משפחותיהן הצטרפו סטודנטים, צעירים, מובטלים, או כאלו שמצבה ועתידה הכלכלי של המדינה לא ברור להם. התנגשויות חיות עם המשטרה וכוחות הביטחון, בעיקר נגד הבסיג', כשצעירים מיידים בקבוקי תבערה או מבהירים רכבי משטרה, כשנכון לאמצע נובמבר, לפחות 1,000 אנשי כוחות הביטחון נפצעו ו-54 נהרגו תוך קריאות נגד המשטר וראיסי, קריאות שגברו במחאות של השנים האחרונות. מנגד, הדיכוי על ידי כוחות הביטחון גרם נכון ל-18 בנובמבר ללפחות 402 אזרחים הרוגים ו-17,000 עצורים. הכבוד כלפי המוסדות הדתיים הולך ויורד. למשל, ב-18 בנובמבר, ביתו של האייטולה הראשון, חומייני, שהיה מנהיג נערץ ביותר, הועלה באש על ידי המפגינים. ואין ספור סרטוני רשת של צעירים מטרידים אנשי דת ברחובות ומסירים את הטורבנים שלהם כצעד של השפלה. עצם הפופולריות של אותם סרטונים וחיקוי נרחב מראה על כמה הציבור לא מכבד אותם יותר ואפילו בז להם כסמל המשטר. המשטר באיראן מנסה להציג את אותן מחאות כמזימה מערבית, מזימה לה כמובן אחריות ישראל וארצות הברית, והוא מתקשה לדכא אותן וישנם דיווחים שהוא משתמש באנשי חיזבאללה או מיליציות שיעות מעיראק לדיכוי מפני שחלק מאנשי הביטחון שלו ערקו או מסרבים לפתוח באש נגד המפגינים. אין ספק שיש ניתוק ניכר בין דור ההנהגה לדור הצעיר עליו הוא מנסה לשלוט. אותה מחאה מקבלת תהודה בינלאומית נרחבת. אמנם לא תמיכה ישירה של מדינות בדמות סנקציות, אבל כן אהדה למסר הליברלי. הבעיה הגדולה ביותר של המוחים היא חוסר ההנהגה המרכזית. ביזור הכוח בין שלל ארגונים שונים, מארגוני נשים, סטודנטים, פועלים, מורים והרשימה עוד ארוכה, להם חסרה הנהגה מרכזית אחת ללא תמיכה בפרלמנט האיראני. ביזור כוח אומנם יכול להתחיל מהפכה, אבל הוא לא יכול להנהיג אותה ולתפוס את השלטון. לראיסי וחמינאי ישנה אפשרות לפתוח ברפורמות שתקלנה על חוקי הצניעות, ביטול החוקים הדרקוניים שהוטלו ביולי והגעה מהירה יותר להסכם גרעין עם המערב תוך הזנחת משמורות המהפכה כדי ליצור את ההכנסות הנדרשות לרפורמות כלכליות. בדרך הזאת הוא יוכל לשמור על כוחו, אולם בו זמנית הוא מסתכן באימות מול משמורות המהפכה עצמן שלא תקבלנה את ההורדה בכוחן, כל שכן את הליברליות והחופש מדת במדינה. ראיסי נמצא במלכוד. בכל אופן, המחאות האלו לא צפויות להפסיק בזמן הקרוב, אבל ללא הנהגה מרכזית, ללא אופוזיציה מאורגנת שנתמכת על ידי המערב בצורה ישירה, הסיכוי שאלו יפילו את המשטר הוא נמוך ביותר. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על המחאות באיראן. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.